מכובדי שר החינוך, מכובדיי הרבים, המנהל נאה זועבי, איזה דברים, כדורבנות, אמרת את זה, ללא כחל וסרק, כל הכבוד לך, אני מצדיע לך, וכולנו מצדיעים לך. האורחים הרבים כאן מהאזור, המורות והמורים והילדים הנהדרים, שלום לכם, שלום כיתה א', יופי. אני זוכר שאני באתי לכיתה א', פעם הייתי בגיל שלך, ובאתי ונורא התרגשתי, היה נורא מרגש, היה לוח, והיה כתוב על הלוח, שלום כיתה א', ולקח לי את הזמן להיות מסוגל לקרוא את המילים האלה, ואחר כך היה שלום כיתה ב', ושלום כיתה ג', וככה זה נמשך, וזה מה שמצפה לכם. אני רוצה ילדים, ילדות וילדים, שכל אחד ואחד מכם תעשו שני דברים. דבר ראשון, תלמדו. דבר שני, תהיו ילדים טובים, תשמעו להורים שלכם. מותר להגיד את זה היום? את מחנכת אותה. תשמעו גם למחנכת. תלמדו ותהיו ילדים טובים. ואחר כך תהיו, עוד מעט, תשאירו, אבל אני רוצה שתקשיבו לי. אני רוצה שתקשיבו לי, כי אני רוצה שאתם תלמדו. תלמדו לכתוב, תלמדו לקרוא, תלמדו עברית, עברית, ערבית, אנגלית, גם עברית, גם אנגלית, גם ערבית. אני רוצה שתלמדו מתמטיקה. מתמטיקה, כן. אני רוצה שתלמדו מדע. אני רוצה שתלמדו היסטוריה, היסטוריה של העם היהודי, היסטוריה של הציבור שלכם. אני רוצה שתלמדו את האמת, האמת. והאמת אומרת שאנחנו נועדנו לחיות ביחד. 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 ואני רוצה שאתם, שאת, מה את רוצה להיות? שתהיה גדולה, את יודעת? מה את רוצה? מישהו רוצה להיות שחקן כדורגל? מורה? רופאה? דוקטור? הכבוד. אני רוצה שתהיו רופאים ותהיו מדענים ותהיו סופרים ותהיו כל מה שאתם רוצים ויכולים להיות, ואני רוצה שתהיו אזרחים נאמנים ומשולבים במדינת ישראל, זו המדינה שלכם. ואני ממש מתרגש בשבילכם. אז תלמדו טוב, תחזרו הביתה ותעשו מה שאמא ואבא אומרים לכם. תודה רבה לכם, שיהיה לכם בהצלחה. طالع صف الاول